רוני בלקן הוא פעיל BDS ומייסדי קבוצת החרם מבפנים, ואנחנו הזמנו אותו לשיחה מפני שגלעד ארדן קורא לציבור להודיע על אנשים המתחזים לתיירים, והם בעצם פעילים למען אגודות, עמותות שתפקידם לדרבן מחאות וחרם נגד ישראל. זה בעקבות פגישה של השר לביטחון פנים עם שר פנים, שבה הם החליטו לדרבן את הפעולה לגירוש האנשים האלה שמגיעים ארצה במסווה של תיירים ובעצם חותרים מתחת לקיומנו. רוני בלקן, שלום לך. טוב, טוב, ירון. אני לא יודע איך מוצאים, איך מאתרים מישהו שנראה כתייר, אבל בעצם הוא עוסק בפעילות חרם נגד ישראל, אבל לא יודע, ודאי השר ארדן יודע. אתה נראה כזה, זה ברור. אני לא מסתיר את זה, ואני חושב שאף אחד מאיתנו לא מסתיר. זאת אומרת, צריך לזכור שאותם הכוחות שביניהם השר ארדן וסימה וקנין גיל, שהייתה הצנזורית הראשית, אותם הכוחות שהם מייצגים, הם עובדים במחשקים, באפלה. אנחנו עושים הכל בגלוי, בפומבי. אין שום בעיה לדעת מי תומך במה, אנחנו לא מסתירים את זה, להפך. הכוח שלנו הוא בפומביות, ולשיטתי גם מי, הצדק מי, וה... מי האנשים שמגיעים אלינו? ומה הם עושים כאן? מגיעים באופן שוטף אנשים לבקר בפלסטין. פלסטין וישראל זה אותו מקום, למרות שישראל טוענת אחרת. אנשים באים לבקר בשביל, או בשביל לראות במו עיניהם מה קורה כאן, בכל השטחים שהם יכולים לבקר בהם, שנותנים להם לבקר בהם. ובדרך כלל, אחרי שהם חווים במו עיניהם, או על גופם, מה שקורה, אז זה מעודד אותם גם לקחת צעד יותר אקטיבי נגד הפשעים שישראל אחראית להם, וישראל אחראית על הרבה מאוד פשעים. והם מעודדים או לוחצים על הפוליטיקאים במדינותיהם להטיל חרם על ישראל? זהו הרעיון. כן, ויותר מזה. בואו נתחיל שנייה, אם אני יכול לחזור לאולימפיאדה שדיברנו עליה. בברזיל, החברה שמספקת שירותי אבטחה לאולימפיאדה בברזיל, זו חברת ISDS, שהיא יצואנית נשק ישראלית, עובדת בחסות הממשלה, מייצאת לא רק נשק, גם כל מיני אמצעי דיכוי אחרים, וזה משהו שצריך להדאיג אנשים באופן כללי, אופן הפעילות ואותן חברות שנותנות גם שירותי אבטחה. בנוסף... למה זה צריך להדאיג? מי זה צריך להדאיג? אותם אנשים שאכפת להם מזכויות אדם, ורואים שאותן חברות... העובדה שמאבטחים את האולימפיאדה? אותה חברה שעושה פעולת אבטחה, היא עושה גם פעולות דיכוי שונות. איזה פעולות? למשל, מייצאת נשק ישראלי, והנשק הישראלי מיוצא להרבה מקומות ש... זכויות אדם זה לא בראש מעייניהם. ישראל מעורבת, אני רק רוצה להזכיר שישראל מכרה נשק לדיקטטורות ולמדינות שביצעו גם טווחים וג'נוסייד. אבל BDS לא עובד בארצות הברית, למשל, שמכרה הרבה יותר נשק. BDS מאוד פעיל במוסקבה, שבוחרת נשק בכמויות ענקיות. אפילו בשוויץ שבוחרת נשק למדינות שסורים בהם. משטרי דיכוי. אני רוצה להזכיר לך שעל פי החוק האמריקאי, ארצות הברית לא יכולה, אסור לה למכור נשק לישראל בגלל ההפרות שישראל אחראית להם. זה על פי החוק האמריקאי. הם בוחרים להתעלם מהחוק, אבל יש כללים מסוימים לגבי, גם אפילו לגבי ייצוא נשק. אתה מופקד על שישראל תשמור על כללים. אני... זה התפקיד שלך, כיוון שאתה ישראלי. תראה, אני דורש שישראל לא תהיה מעל החוק. והמצב היום הוא שלישראל יש חסינות מלאה כמעט מטעם אותם בעלי הכוח, אם זה האיחוד האירופי או ארצות הברית, קנדה וכן הלאה. מצד שני, באותו הזמן, האנשים של אותן המדינות מתעוררים כנגד הנציגים שלהם ואומרים, אנחנו דורשים... למה אתם רוצים להגיע? האם באמת אנשי ה-BDS סבורים שאם יוטל חרם על ייצוא סחורות מישראל, על יבוא סחורות מישראל, יהיה לחץ כלכלי על ישראל. אז ישראל תיסוג מן השטחים הכבושים ותיקון שמדינה פלסטינית חופשית ודמוקרטית, שאיתה אנחנו מכונן יחסי שלום, זה הרעיון. אוקיי. קמפיין החרם הפלסטיני שהתחיל ביולי 2005, הוא קורא למימוש של שלוש זכויות בסיסיות, ממש... הכי בסיסיות שאפשר, של העם הפלסטיני. אחת מהן קשורה, זכות אחת קשורה לכיבוש של 67, וזה פשוט סיום של הכיבוש של 67, זה ברור. איך אתם מדמיינים לכם את סיום של הכיבוש? שנייה, קודם כל, אני מדבר על הזכויות. צריך לסיים את הכיבוש, אותם האנשים שחיים תחת כיבוש נוראי,
רשאים, זכאים, להיות חופשיים מאותו כיבוש צבאי אכזר. נסיגה של 400 אלף תושבים יהודים ש... רגע, עוד מעט, עוד מעט אני אסכים, אני אשמח לדבר איתך על הפרקטיקה, אבל בוא נסכים רגע על הזכויות. זכות אחת מתייחסת לכיבוש של 67. בוא נניח, הרי את הזכויות, זכויות האדם אנחנו מבינים. אני שואל אותך, מאשימים אתכם לעתים קרובות באנטישמיות. אני רוצה רגע לגעת בזכויות, כי זה העיקר. בגלל ששיח ה-BDS מדבר שיח של זכויות, ומתעקש על שלוש זכויות בסיסיות, בגלל זה אנחנו מצליחים לשנות את כל השיח הפוליטי. אם היינו מדברים שיח של מדינה אחת או שתיים וכן הלאה, היינו נופלים לתוך הפח של השמאל ציונים וכולי, שרוצים לייצר איזשהו מצג שם. גם מי שסבור שהמצב הזה הוא מצב של עוול. אני תמה, ולעיתים קרובות מחשידים אתכם באנטישמיות, ואני חושב שיש בזה לפחות בחוגים מחרימים, יש גם כאלה. למה אתם לא פועלים בטיבט? לא פועלים באבחזיה ובצ'צ'ניה, לא פועלים בסעודיה שמדכאת נשים ומפלה שיעים. למה אתם לא פועלים במצרים שמפלה את הקופטים? יש לי הרבה תשובות בשבילך, אבל האם אתה חושב, ואני בכוונה לא ארחיק לכת עם התשובה, אלא פשוט אני אגיד לך, האם אתה חושב שעוול שנעשה במקום אחר מונע או חוסך את הביקורת מהעוול שנעשה כאן, חושד... וזה עוול שיטתי שנעשה מיום הקמת מדינת ישראל. וכשאנחנו מדברים על שלוש זכויות, רק זכות אחת מתייחסת לכיבוש של 67, שתי הזכויות האחרות מתייחסות לאופן שבו קמה מדינת ישראל על גבי ועל חשבון בני ובנות הארץ, שגרו פה וחלק גדול מהם לא רשאים לחזור הביתה. על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על סיום הכיבוש, שוויון עבור הפלסטינים תושבי ישראל, ואתה מאמין שבאמצעות לחץ כלכלי על ישראל, אנחנו נגיע לזה. אני יודע, אבל זה לא ישנה כמובן, לא את כיבוש, לא את כיבוש סין בטיבט, ולא את הכיבוש הרוסי בצ'צ'ניה, ולא את האפליה בסעודיה, ולא את הרצח של השיעים במדינות המפרץ. את זה אנחנו נשאיר בינתיים, okay, אתה אומר. קודם לפרוט את הבעיה פה. אנשים מצפונים שתומכים ב-BDS, תומכים גם בהרבה מאבקים אחרים. אוקיי? אני למשל גם טבעוני, ואני גם פעיל בדברים אחרים, וכמוני גם אחרים. אחד לא סותר את השני. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מצליחים לשלב בין מאבקים, וזה מה שיפה פה, וזה גם מה שמטריד את ישראל. למשל, ממש לא מזמן, יצאה קריאה של אותם האנשים של ה-Black Lives Matter בארצות הברית, שנאבקים עבור זכויות של שחורים ו-People of Color, והם יצאו בקריאה בתמיכה ברורה, גורפת, ב-BDS, וגם השתמשו במונח מאוד חמור ואולי שנוי במחלוקת, והשימו את ישראל בפשעי ג'נוסייד. וזה כמובן... ולא את בני המעם האמריקאים שמחצית הכלואים בבתי הסוהר שלהם. בוודאי, הם מדברים בעיקר על הנושאים האלה. האוכלוסייה הגדולה ביותר בעולם של הסירים. הם מדברים, בגלל שהם מדברים על כל הנושאים האלה שנוגעים להם, הם הבינו מתוך אקט בסיסי של סולידריות שהמאבק שלהם הוא לא תחום רק בשטחי ארצות הברית, וחשוב להם להביע תמיכה. אתם מהפכנים אוניברסליים. זה לא עניין של מהפכנות. תראה, במאבק נגד דרום אפריקה, אחרי 30 שנה של מאבק BDS, בסוף זה הפך להיות מיינסטרים. גם היום המאבק נגד האפרטהייד הישראלי הופך להיות מיינסטרים, וזה מה שמדאיג את ישראל. תודה רבה. אנחנו מיד נשוב אליכם.